אגם בים, כתבה ריקי זקן. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים ואגם עומדת על הראש, ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם בלי לחשוש. והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק, מתקרב על ראשה ההפוך של אגם, נותן בלחי לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור שיר לים. הנה באה הרוח ובאים עגלים, ציפור עפה בשמיים חסרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור אל השמש היפה, אך הציפור עפה את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. קמה אגם לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת בלי לחשוש, ואגם עומדת על הראש.